לדחוף, לגדול בידיים טובות. עוד יום נהדר התחיל במטבח, פתאום משמיים איזה בום, איזה דרך. אצלי בחצר מכוכב אחר, חייזר די נחמד שבא לבקר. ומאז צומי שואל ומולי מסביר, צומי הופך ומולי מחזיר. מולי וצומי צמד מוצלח, אחרי מה קרה למטבח? מה קרה למטבח? מולי וצומי. ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה. מולי, כמה זה שלוש ועוד ארבע? שלוש ועוד ארבע? זה שבע. שבע, נכון, שבע. שבע. אוי, בלבלתי לגמרי, זה היה שבעה כריכים או שמונה כריכים? טוב, זה לא. מההתחלה. אחת, שתיים, שלוש, ארבע. וכמה זה חמש ועוד ארבע? חמש ועוד ארבע? זה תשע. שוב פעם התבלבלתי. טוב, רגע, צומי. אתה יכול בבקשה להמתין רגע עם השאלות? אני ממש חייב להיות מרוכז. וכמה... רגע, רגע, רגע. ארבע, חמש. כמה... שלוש. ארבע. זהו, 23 כריכים. צומי? צומי? צומי, מה רצית לשאול? מה? מה רצית לשאול? אני לא זוכר. צומי, היום הוא יום מרגש מאוד. היום אני יוצא בפעם הראשונה למשלוח של כריכים. וגם, המשפחה שלי עוברת לגור איתנו היום. עד שהשיפוצים בדירה שלהם יסתיימו, כמובן. נכון. מה שקורה היום? כן, צומי, מה? שכחת? הם ממש צריכים להגיע בקרוב. כמה בקרוב? בעוד זמן קצר. כמה קצר? אני לא יודע, צומי, הם בדרך. אוי, רגע, תגיד, אתה יודע איפה שמתי את הקסדה של האופניים? מה, הם הולכים להיות פה כל הזמן מולי? בבוקר, בערב, בצהריים, אחרי הצהריים, לפני הצהריים, כשנחזור מהים, כשנחזור מהסרט, שסתם נשב עם שמיכה בסלון. צומי, כן, בטח, הם יגורו איתנו. נזכרתי, הקסדה בחדר השינה. אז הכל עומד להשתנות? אני לא יודע מה יש לי. תום התחילה לכאוב לי הבטן. ממש יבש לי גם בפה. הנה, זהו, מצאתי, ועכשיו אני יכול לצאת. מולי, אתה יכול בבקשה להביא לי כוס מים? כן, בטח. בעצם שתיים. תביא לי חמש כוסות, תביא לי שמונה כוסות. צומי, הכל בסדר? אתה מרגיש טוב? פתאום ממש ממש יבש לי בפה וכואבת לי הבטן. באמת? מתי זה התחיל? זה התחיל שאתה אמרת שהמשפחה שלך עוברת לגור פה ממש בקרוב. מה, זה הולך להיות ממש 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 בקרוב? צומי, אני חושב שמה שאתה מרגיש זה חשש. אתה יודע מה זה חשש? ברור שאני יודע מה זה חשש! קלי קלות בטעם תות, קלי קלות בטעם שוקו! מי לא יודע מה זה חשש? חשש זה חה, זה חה-חה-חה-חה-חה, כשצוחקים בקול רם, חה-חה-חה-חה-חה. אבל אז מישהו אמר לך להיות בשקט, שש! הספרנית, או מישהי מהספרייה, שש! אז ילד צוחק, אומר, חה-חה-חה, אמרו לו, שש! חשש! חשש! צומי. חשש! חה-חשש! צומי! אם אתה לא יודע משהו, פשוט תשאל. מה זה, מה זה, מה זה? מה זה, מה זה, מה זה? מה זה, מה זה? אמא לא יודע מה שהוא, אני לא ותר. מה זה, מה זה, מה זה? מה זה, מה זה, מה זה? בלי להתבייש תמיד כדאי לשאול חבר. אז מה זה חשש? אין לי מושג בכלל. יש לך אותי, איך תדע אם לא תשאל? מה זה, מה זה, מה זה, מה זה, מה זה? מולי, מולי. כן. מה זה חשש? שאלה יפה מאוד, צומי. חשש הוא סוג של פחד. וכשאנחנו פוחדים,
לפעמים תכאב לנו הבטן, או נרגיש יובש בגרון. חשש יכול להתעורר מהרבה דברים, ולפעמים מדברים חדשים שאנחנו לא בטוחים איך נתמודד איתם. כמו מהחשש הזה שהמשפחה שלך עוברת לגור פה והכל עומד להשתנות? בדיוק, צומי. ועכשיו אני באמת צריך לצאת למשלוחים. כל הלקוחות מחכים לארוחת הבוקר שלהם. אבל אני מבטיח לך, צומי, כשאני אחזור, נדבר על הכל. להתראות. להתראות. החשש הזה הוא בכלל בכלל לא נעים. נראה לי שיש לי רעיון. צומי! צומי! איזו נסיעה ארוכה. דוד? למה יש לך הגה ביד? למה יש לי הגה ביד? את בעצמך אמרת לי להביא את כל הדברים מהאוטו. את כל התיקים, לא את ההגה. להביא גם את השלושה האחרים? לא, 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 גם, מה פתאום את, למה את מביאה גלגל הזה? את פשוט לא הבנת מה אמא רצתה. אוי, טוב. קחי את זה בטח, שימי את זה. אני יודעת שמולי יצא למשלוח, אבל איפה צומי? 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 אני לא צומי, אני צומי על חשש. שלא חושש, לא מרעמים, לא ברקים, ולא ממיץ פטל בלי קש. שלום לך. אה, אימא, הקביש, איפה? זה צומי על חשש שחושש מהקבישים? ממש ממש לא, איך הבנת את זה? זה צביקי, זה הקביש המחמד שלי, אני חיפשתי אותו כל הבוקר. צביקי, איפה איתה? אז אני חושבת שאני אוציא את צביקי לטיול בגינה. רעון מעולה, שגם לא תפחד. כן, כן, שלא תפחדי. דוד? אולי כדאי שנסדר את המזוודות? כן. ותתחיל במזוודה הכי חשובה. במזוודה הזו נמצאים כל כלי העבודה שלי. כל הפטישים, כל המברשות ודלעי הצבע. כן. אתה יודע שלימור מאוד אוהבת לשפץ. אם תרצה, היא תשפץ לך את החדר. אתה רוצה? היא תשפץ לך גם אם אתה לא תרצה, אז כדאי לך כבר עכשיו להגיד כן. בבקשה. מה זה? כנראה זה לרצפה, אולי... וואי, מזוודה מאוד כבדה. מה הבעיה? צומי על חשש, לא חושש ממזוודות כבדות. טה-טה-טה-טם! אתה פשוט לא באת מהכיוון הנכון. כן. תקשיב, צריך לבוא מכאן. אוי, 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 צומי. צומי, אתה בסדר? בוא, בוא. קום, קום, קום. אוי, בוא. מה יש במזוודה הזאת? בוא, תשב פה, תשב פה ותנוח. כן, ואני גם אביא לך משהו לשתות. בסדר? כוס מיץ פטל? אבל בלי קש, כי... כן, אתה צומי על חשש. חזרתי. או! היי, משפחה שלי, איזה כיף לראות אתכם. בבקשה, צומי. אגמצ'וק, איזה כיף שאת כאן. אביו. היי, תגידו, מה דעתכם לשים את החפצים האישיים שלכם בחדרים ונשב ביחד לאכול ארוחת צהריים? רעיון נהדר, כי אני הכנתי במיוחד את הפתיתים המיוחדים שלי. יו. קדימה, לחדרים. שולחן, תתארגנו בינתיים. וואו, צומי, איזה יופי. התחפשת לגיבור על? כן, התחפשתי לצומי על חשש, כי חשבתי שזה יעזור לי להתמודד עם כל השינויים שיקרו פה. אבל זה לא ממש עזר. צומי, זה הגיוני שתחשוש מדברים חדשים. גם אני חששתי הבוקר כשיצאתי למשלוח הראשון של הקריחים. מה, גם גדולים חוששים? בטח. אני חששתי מאוד שאולי אנשים לא יאהבו את הקריחים שהכנתי, שיגידו לי שהם בכלל לא טעימים, ושכל הרעיון הזה של משלוחי קריחים בכלל לא יעבוד. אבל הוא עבד. אתה יודע מה עוזר לי כשאני חושש, צומי? מה? להגיד את החשש שלי בקול רם. זה גם גורם לי להרגיש יותר טוב, וגם כשאנחנו אומרים את החשש שלנו, אחרים שומעים אותו ויכולים לעזור לנו להתגבר עליו. גם אתם חששתם פעם?
גם אתם סיפרתם למישהו אחר ממה בדיוק אתם חוששים? זה עזר? ומה אם אני אגיד ולא יבינו אותי? או אם יכעסו עליי? כדאי לי לנסות. מולי, אני מאוד חושש מכל השינויים שהולכים לקרות פה. אני חושש שאני לא יודע איך להתנהג או מה לעשות, ובעיקר אני חושש מזה שלא נבלה יותר לבד ביחד. צומי, אתה צודק. לא הכל יהיה בדיוק אותו דבר, אבל אני מבטיח לך שאתה ואני נמשיך לעשות ביחד את כל הדברים שאנחנו הכי אוהבים. באמת? כן. וחוץ מזה, עם שינויים יכולים גם לקרות דברים טובים. לדוגמה, אני כבר סיפרתי לך שאימא שלי מכינה את הפתיתים הכי טעימים ביקום. יואו, זה ריח טוב! אני ממש אוהב פתיתים! וגם, אגם, מאוד אוהבת לשחק. אני בטוח שאתה והיא תהיו חברים מאוד טובים. האמת שהיא גם מלצרית לא רעה בכלל. ואבא שלי. אבא שלי מאוד אוהב לעשות קסמים. מה, והוא יודע לעשות קסמים מדהימים? האמת היא שהוא לא כל כך מצליח לעשות אותם, אבל הוא מאוד משתדל. וצומי, אתה צודק. הייתי צריך לדבר איתך על זה קודם, ושביחד נמצא פתרונות. זה שינוי גדול בשביל שנינו. זהו. דוד, אתה יכול בבקשה לעשות לי קסמים מדהימים? בוודאי. כן, נהדר, נהדר בשמחה, אבל רק אחרי ארוחת הצהריים. יואו, צומי, תנו לי את הפתיתים. וואו. דוד, תוכל לערוך את השולחן עם כל כלי האוכל? כל כלי האוכל על השולחן, בוודאי. אמא, את חייבת לראות. תראי, את לא מבינה איזו הצלחה הייתה. אכלו את כל הכרחים. צומי, הצביקי הזה, הוא באמת חי את המחמד שלך? נראה לך, אימא'לה, את ראית איזה אנקיסטי הוא? מזל. תגיד, בא לך אחר כך ללכת לשחק איתי כדורסל? בטח. יש. אבל קודם ארוחת צהריים. קדימה. מולה, תקשיב, אני הבאתי גם כדורסל, וגם כדור פינג פונג כזה, אני רוצה לשחק פינג פונג, וגם כדור למים כזה בשביל לקפות במים, וגם... טאדה. דוד? מה זה? את אמרת לי לערוך את השולחן עם כל הכלים. אז ערכתי את השולחן עם כל הכלים. את אמרת את זה. אתם שמעתם שהיא אמרה את זה, נכון? מה, זה רק אני שמעתי? לא? כן, יש דברים שלגמרי השתנו כאן, ונראה לי שיהיה כיף גדול. כל הכלים זה כל הכלים. בואי, תראי, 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 תראי